העמים סוערים, ואנשים מתים והולכים לגהנום בכל יום. באותו הזמן, יש מלחמות ושמועות על מלחמות שמרעידות אזורים שלמים. שליטים רשעים זומים מזימות, דתות שקר קמות, ומוליכות אנשים לגיהינום. הרדיפה נגד נוצרים גוברת, ובכל זאת אלוהים עדיין מחפש מישהו שיעמוד בפרץ. למען הנשמות שאינן מכירות אותו, למען העמים שזקוקים לשינוי, האם אתה תהיה אותו אדם? אנחנו ברגע כאירוס של התערבות בתפילה. זו שעה דחופה שבה זעקת הצדיקים חייבת לעלות מעל הרעש של האויב. לכן אני מזמין אותך להצטרף אליי ולמתפללים, ללוחמי תפילה שמבקשים התעוררות, לשומרים ולנביאים מכל רחבי העולם בהערות העמים, קמפיין תפילה ואבנגליזם של 31 יום עבור כל לשון, שבט ועם. במשך 5 עד 7 דקות ביום, אנחנו מרימים את קולנו עבור אומות ברחבי העולם, אומה אחת בכל פעם, עד שכל כדור הארץ יהיה רווי בתפילה. אתם יודעים, אנחנו בזמן של טלטלה עולמית, אבל זו גם הזדמנות עולמית. האויב עובד שעות נוספות כדי לזרוע כאוס, פילוג והטעיה בין האומות. אבל אנחנו יודעים את זה, שהאויב בא כנהר, רוח חתרים נגדו נס. אנחנו הנס הזה. הקמפיין הזה הוא חלק מיוזמה שנתית של Awakening Prayer Hubs. אנחנו משפחה עולמית של מתפללים עומדים בפרץ ביותר מ-120 מדינות, ואנחנו מגייסים את המתקפה הרוחנית הזו למשך 31 יום. אנחנו לא מתפללים. תפילות פסיביות. אנחנו לא משחקים בכנסייה. אנחנו לוחצים פנימה בדיוק נבואי כדי להיאבק עבור התעוררות, תחייה ושינוי בכל אומה על פני האדמה. בכל יום נתמקד במדינות מסוימות בשמן, ונקרא שיתקיים רצון אלוהים בארץ כפי שהוא בסמים. יוצאים אחרי הנשמות, מתפלים עבור המבשרים, מתפלים עבור תחייה, תרשמו הרשמה חינמית, ותקבלו במייל 5 נקודות תפילה להתפלל עליהן בכל יום. זה מאוד יעיל, במיוחד כשאנחנו עושים את זה יחד. אז זה לא, כפי שאתם יודעים, זמן להישאר בשקט. זהו זמן להילחם ברוח עבור אומות שנמצאות על הקצה, עבור נשמות שנמצאות על סף אש הגיהינום הנצחית. ואולי אתם חושבים, האם 5, 6, 7 דקות ביום באמת יכולות לעשות שינוי? התשובה היא בהחלט כן, אם זו תפילה אסטרטגית ומונהגת על ידי הרוח. אתם יודעים, ישוע נזף בתלמידיו על כך שלא יכלו לשמור ולהתפלל אפילו שעה אחת. אבל אני מאמין שהוא קורא לנו עכשיו לפחות להקדיש לו 5 דקות של תפילה ממוקדת עבור האומות, עבור הנשמות שבאומות האלה. אנחנו לא מתפלים תפילות חסרות מטרה. אנחנו מתפלים התערבות נבואית שמגובה במודיעין מהשטח ומונהגת על ידי רוח הקודש. נקודות התפילה שלנו הן סטנדרטיות, אבל אני יודע שאלוהים יראה לכם דברים שאתם צריכים לראות ושתצטרכו להתפלל עליהם במהלך 5 עד 7 הדקות האלה ביום. 5 דקות, 6 דקות, 7 דקות של תפילה לוהטת בכל יום, מוכפלות באלפי מתפלים ועשרות מדינות יוצרות. בעצם, במעל ל100 מדינות, יוצרות נקודת מפנה על טבעית בממלכת הרוח. אנחנו נראה נשמות נושעות, כנסיות מתעורות ואומות מתעורות. אז כך אתם משתתפים. יירשמו עכשיו בתדבלקן אנשפל ולג'וביאס קום חלקי ניישנס. הצטרפו לרשימת הדיבור היומית שלנו כשאתם נרשמים, ותורידו גם את האפליקציה שלנו, כי תקבלו התראות גם דרך האפליקציה, ואז תתפללו איתנו 5, 6, 7 דקות ביום. זה הכל. תקשיבו, לכולנו יש מישהו שאנחנו מכירים שלא מכיר את זה. כשאתם מתפללים עבור נשמות, כשאתם מתפללים עבור אומות, אני מאמין שאלוהים מעורר אנשים שיתפללו גם על היקרים שלכם שאיבדו את ערכם. ואז לחלוק את הרגע הזה. שתפו את התנועה הזו. חברים, כנסיות, ארגונים ממשלתיים וקבוצות תפילה איתנו בפער. Awakening Prayer Hubs. קום חלקי Nations. וכשאתם עושים זאת, פרסמו את תפילותיכם היומיות ברשתות החברתיות. לא נקודות התפילה, אלא מה שהראה. פרסמו את מה שהראה והשתמשו בסורג Awakenings Nations. ויותר ממסע פרסום, זו קריאה.
זה לא סתם יוזמה נוספת. זו קריאה נבואית להתגייסות. אלוהים מזמן מתפללים, שומרים ולוחמי תפילה בעלי רוח התעוררות לתפוס את מקומם על החומה של כל אומה. חלק מכם נקראים לעמוד על המשמר עבור האומה שלכם. אחרים נקראים להתפלל עבור ארצות זרות שמעולם לא דרכתם בהן. אבל רוח הקודש סימנה אתכם לשאת אותם בתפילה. ובמהלך 31 הימים האלה, כולנו מתפללים עבור כל אומה. אנחנו עושים את זה יחד. וכשאנחנו מתמידים יחד, אנחנו מאמינים בהתגלות פסוק 15. ממלכות העולם הזה יהיו לממלכות אדוננו ומשיחו. אז בואו נרעיד את האומות בתפילות שלנו. בואו נרעיד את האומות, הערים והעיירות. בואו נרעיד אותן בכוחו של אלוהים דרך התפילה. בואו נפרק חומות רוחניות שמפרידות. בואו נקרא לרצון אלוהים להתממש על פני האדמה. הכנסייה חייבת להתעורר, הקציר חייב להסעף, והאומות חייבות לשמוע את כל ההשתדלות העולה כמו קטורת. אתם איתי? בואו נעיר את האומות, יום אחר יום, תפילה אחר תפילה. אנחנו יכולים לעשות את זה. יש שכר נצחי למתפללים, ללוחמי התפילה, לשומרים שעומדים בפרץ בזמן כזה. בבקשה, הצטרפו אליי היום ב-Adblicken של Velubius קום חלקי Nations. שני אנשים מתים בכל שנייה, ורובם הולכים לגהנום. אתם יכולים לשנות את זה עם 5 דקות תפילה ביום בלבד. סטטיסטיקות מראות שהשתדלות הקדושים מביאה לישועות באומות. הצטרפו אליי, ג'ניפר לקלר, להאורות האומות 31 ימים של תפילת אוונגליזם עבור כל לשון, שבט ואומה, וקצרו שכר נצחי הישר מחדר התפילה שלכם. אנחנו עושים את זה קל. בקרו ב-Adblicken Velubius קום חלקי Nations היום כדי